אסד טובח בסורים והעולם שותק. כלומר, פה ושם יש איזו מחאה רפה, אבל שום דבר באמת. החיזבאללה ואיראן מסייעים ממש בלחימה, מדינות ערב משתתפות בצער, ורוסיה וסין מוציאות שם רע לדיפלומטיה. אבל יש כאלו שעושים, והם ישראלים. חבורת ישראלים שחוצים את הגבול ומסייעים לפליטים הסורים שנמלטו חסרי כל. אותם ישראלים עושים את זה כשהם מסכנים את החיים שלהם, לעתים גם בלי לקבל אפילו תודה. חנן שרויטמן הצלם ואני הצטרפנו לאותה משלחת ישראלית לסיוע מעורר מחשבה. לכאורה נסיעה תמימה לחו"ל, לארץ זרה. לפני רגע אמרנו בביקורת הדרכונים שאנחנו סתם תיירים. למעשה, זה סוג של מבצע. First of all, we're not supposed to be here, so be careful. מדובר בארגון ישראלי שמסייע לפליטים ברחבי העולם, במקומות סכסוך ומלחמה, באזורים שהם לא פעם מסוכנים. In case you get caught, you just traveling around. ליאת, שם בדוי, הבולדוזר שמאחורי הכל, מחתימה אותי על טופס שבו אני מתחייב שלא להראות את פניה, לא לומר איפה אנחנו נמצאים, אפילו את שם העמותה אסור להזכיר. זה הצד שלי בחוזה. העמותה מצידה מסירה כל אחריות לביטחונית. Every single night there are newcomers, like between 60 and 90 families that come in, go through the army investigations. Every day? Every single night they're crossing. But these ones are the ones with papers. What we are going to do today is to go to the ones who do not have papers. בסוריה נמשכת כבר יותר משנה ההתקוממות, מלחמת האזרחים, נמשך הטבח. אסד ממשיך לחייך לאנשי האום, ובמקביל ממשיך לירות, להפגיז, לרצוח. עד עכשיו כ-15,000 איש הרוגים. בנוסף אליהם יש גם רבבות פליטים. הערכה מדברת על יותר מ-50,000 איש סורים שלקחו את המעט שיכלו וברחו מביתם. פליטי מלחמה. The only food they can afford themselves is after they finish, picking all the stuff, the agricultures and cucumbers and everything. They're allowed to go in the field and just collect the leftovers. And that's what they eat, mostly cucumbers. We're not allowed to distribute any assistance to the Syrians. The official point of view, or the official, what they say officially, is they do not have Syrians, they do not have refugees. השלטונות לא יודעים על מה שהתרחש כאן, לכן הסודיות. על שולחן בית הקפה שהפך לחמ"ל מאולתר, מפות ומכשירי טלפון. קבוצה מישראל ומדרום אמריקה, שגם בה יש יהודים, עובדה שליאת לא מסתירה. רוב הזמן. לפני שנצא עם האספקה לאזור הכפרי, אנשים מחליפות את הלבוש המערבי בניסיון לצמצם את תשומת הלב שנעורר. בסדר, סביחה? יש בורז, יש שמן, יש תה, יש סוכר, יש משחות שיניים, שמפו, סבון, אבקת כביסה. אין להם מושג שאנחנו מגיעים עכשיו בגלל המוצא שלהם והפחד. מאיפה הם ברחו? אני חושבת שהם מאזור חום. אנחנו בדרך למשפחה סורית מבודדת, וזו הפעם הראשונה שיפגשו במשלחת הזו. לאן הוא הולך? לעמוד באלכסון ולחסום את הגבול. וזה יהיה הנוהל הרגיל. אחת המכוניות תחסום את ציר הגישה, כשמהמשאית יפרקו מהר ככל האפשר את האספקה. תשאירי לה פה לשלוש. יש אסמק? בצד האוהל יעסיק את הילדים ויביא להם קצת שמחה, אחד מאנשי המשלחת, ליצן במקצועו. סמיר, שוקרי, מוסטפא, חליל, עדילה, ג'לילה מלילה. יפה? בראבו. אבל לא הכל מצחיק. אחרי שפרקו את הסיוע ודיברו קצת, יגיע הרגע שבו יספרו לסורים מאיפה אנחנו באמת. انتوا تعرفوا هي من وين اجت؟ من وين بتفكروا ان هي جاي؟ من ايطاليا. איטליה? من ايطاليا؟ وانت من وين؟ هي قالت لي من وين والله ما عاد كندا. كندا من وين؟ كندا. كندا باسرائيل. احنا جايين من اسرائيل. حياكم. وهذول يهود يجوا يساعدوكم من ثاني بلاد. الله يحييهم. ندور على الفقراء اللي نقدر نساعدهم. الله يحييهم. الله يحييهم. وما بهمنا من سوريا ولا غير سوريا. صح. יותר במפורט, תגיד להם שבשבילנו
סוף סוף אפשרות לעשות איתם מגע ישיר ולתת להם לדעת שעם כל... אבי המשפחה מישיר את מבטו למצלמה ועוזב. אשתו תעשה זאת מיד אחריו. לעשות איתם מגע ישיר בלי פוליטיקאים באמצע. הם ברחו. בסדר. ברגע שאתה אומר לו, יהודי, הוא מצפה לראות משהו אחר. אתה מפתיע אותו, שאתה בן אדם ושאתה מביא לו סוכר ואורז. זה חורבן עולם. ופתאום הוא רואה משהו אחר. לא ככה הכניסו לי לראש. התגובה הזו תחזור על עצמה גם במקומות אחרים. זה אנשים שמפחדים ממך, במקרה הטוב, במקרה הרע, שונאים אותך. אני לא חושבת שהם שונאים אותי. את מי הם שונאים? איזו ישות אמורפית שהשליטים משתי המדינות דאגו להגדיר להם בחדשות. את מי הם שונאים? לא מתסכל אותך שאת מגיעה למקום כזה, וגם כשאתם אומרים ישראל צריך לברוח. לא מתסכל אותי כי המטרה שלי היא לתת עזרה עכשיו. המטרה שלי לא להתחשבן עם אף אחד על מה שהוא חושב עליי. שיחשבו מה שהם רוצים. מצליחה לנתק את זה? בערב, בלילה זה קשה, עכשיו זה לא. נוסעים לפליטים נוספים מסוריה. שם קבלת הפנים שונה. من أمريكا؟ من أمريكا يعني؟ جاي من إسرائيل من وين؟ على راسي أنت وإسرائيل وكل الدنيا على راسي والملك يحبك العافية الله ينصر الجميع. שורה ארוכה של אוהלים ומחסור שבולט לעין. ילדים שכדור בד פשוט גורם להם לשמחה גדולה. לאנשים האלו שנמלטו מארצם אין כלום. אין בית, אין רכוש, אין מה לאכול. כל אחד תופס את מה שהוא יכול ולוקח לאוהל. באחד ממוקדי החלוקה מתחילה מהומה. הניסיון האלים להשליט בסדר ייכשל בסופו של דבר. לפתע מגיע לאזור תושב מקומי. לא כולם שם אוהבים את הפליטים, הוא כבר הספיק להתקשר למשטרה. מעיפים אותנו. צריך ללכת. אוקיי. זה אני מבריך אותם החוצה. בוא. עצרו אותך פעם? כן, כמה פעמים. כאן פעם אחת. באיזה מדינות היית? וסיוע לפליטים? היינו בסודאן, פקיסטן, עיראק. אני סופרת את השנים בכלא, פשוט בגלל זה לוקח לי זמן. זה 7 שנים על כל מדינת אויב. במדינת ישראל יש חוק שאנחנו עוברים עליו. את עובדת על החוק בגלל שאת נכנסת למדינת אויב. נכון. אם חס וחלילה קורה לנו משהו, הבקשה שלי לפחות מהמשפחה שלי זה אל תתעסקו איתי. אל תחליפו אף אחד בשבילי ושמדינת ישראל לא תנהל עלינו משא ומתן, וזה לא כי אנחנו אמיצים, אנחנו פרקטיים. אנחנו לא גלעד שליט ואנחנו לא שלחו אותנו. עד כמה אומרים לך את משוגעת? לא הרבה יודעים. יש אנשים קרובים אלייך שלא יודעים מה את עושה? כן, חושבת שכן. חושבת שאימא שלי שנים ארוכות לא ידעה מה אני עושה. ופעם ראשונה שנודע לזה שהיא שמעה רעיון שלי בעילום שם שחזרתי מסודן והיא הייתה תקועה בפקקים ברשת ב'. אחד המקומיים שמסייעים למשלחת מציע לי רעיון מפתה. לקחת אותי הכי קרוב שאפשר לסוריה. שוקר. הבחור עבד פעם בישראל, משם העברית, משם שרית חדד. הנסיעה הופכת לשילוב מוזר של תלך כפרה עליי ושלטים שמכוונים למדינת אסד. הנה אוטו סורי זה, הראשון. זה? כן. הלבן, אדלב, כתוב. זאת האוטוסטרדה לדמשק. כן, יש שם דמשק, שעה מכל הדמשק.
הנה הגענו לגבול, הנה השוטר, הנה האוטו גם סורי זה, שם האוטו סורי, אתה רואה? דמשק, שם השוטר, אוקיי? זה הכניסה. בצד הדרך שלטים שעין ישראלית לא רגילה בהם, כאלו שמובילים לתימן ולסעודיה. רגע לפני מסוף הגבול הסורי עצמו, מחליטים להסתובב לאחור. אנחנו לא נגיע לדמשק, אבל הנהג, מכנה אותו אלי, דווקא היה בבירת סוריה, ממש בשבועות האחרונים. מה המצב שם? מה שאני רואה, בסדר. האנשים, 100, 200, 1 איש, יוצאים עם השלטים, היום ככה, 5 דקות, עושים הפגנה ובורחים לביתה. למה? אחרי 5 דקות תגיע הצבא, או יגיע המשטרה דמשק סורי. אסד יחזיק מעמד? אסד יחזיק מעמד. יחזיק מעמד, למה סוריה זה משהו אחר. וזה טוב לישראל שאסד יישאר? מה שאנחנו יודעים, 40 שנה שוברים על השקט טוב. ואני חושב, אם בשאר ילך, לא יהיה שקט עם מדינת ישראל. מגיעים לעיר הגבול. הפליטים הסורים כאן משתכנים בדירות שהם שוכרים מהמקומיים תמורת כמה מאות שקלים לחודש. דירות שהריהוט היחיד שלהן הוא פחות או יותר שטיח. בכל מקום נשמע סיפורי זוועות על אלימות החיילים הסורים, מעשי אונס, על עינויים של עקירת ציפורניים כדי להוציא מידע. يعني فيكم راح أكثر من احنا شعبنا ذبحوه ونفوتوا عند بيوت لعندهم ويذبحوه ولا النسوان بن سلفة مين؟ بن سلفة حامل شعب. קבוצת הסיוע הזרה מושכת תשומת לב, והסורים צובעים על המכונית, מבקשים מזון גם להם, מראים מסמכים שמאשרים שהם פליטים. انت وين؟ سوريا حمص. حمص؟ بس هزمنا هون ما في جواز سفر. روح شو اسمك؟ روح هناك من مرة خلنا بعطيك. גם כאן צריך לפעול מהר. מה קרה? צריך ללכת? מה קורה? כל פעם צריך לברוח. כן, מתחילים להתקהל, מתחילים להיות טלפונים, וזה סימן שהמשטרה בדרך. אז מנתקים מגע. מכאן נוסעים לבית שבו אבי המשפחה נפצע בעינו מירי החיילים הסורים. הוא בקושי רואה. הליצן לוקח את הילדים הצידה, ובפני ההורים שולפים מסמך מרגש. משרד הבריאות אישר ניתוח בישראל שיחזיר לגבר את הראייה. is invited to Tel Aviv Sorotsky Medical Center, Israel, for the evaluation and treatment on May 15, 2012. Sincerely, the Medical Tourism Department. هاي بدها شوي معلش. الله يبارك. الله يبارك. כמעט במפתיע, הבשורה מפילה עצב על בני הזוג. מסתבר שעדיף להתעבר מאשר להסתבך עם המשטר של אסד. אחר כך התברר ששר הפנים אלי ישי דורש ערבות של 200,000 שקלים כדי לוודא שהפליט יצא אחרי הניתוח מהארץ. שלא ממש רוצה שזה יצליח. ממי הם בדיוק חושבים שהם יכולים לבקש סכום כזה? כאילו. מארגון הומניטרי שחי על תרומות? ממי פליט שברח מסוריה בלי כלום? ממי מבקשים את הדבר הזה? ככה עובדת מדינת ישראל. יד אחת מזמינה, יד שנייה חוסמת. בינתיים הסורי עדיין שם. הכל מסובך. גם העובדה שבסופו של דבר הסורים הם הרי האויב. שאנחנו באים לתת להם עזרה. אני מסתכל עליהם וישר רץ לי בראש, אני אומר, אם הייתה מלחמה בינינו לבינם עכשיו, אני הייתי עומד מולו עם קנה, עם נשק דרוך, או שהוא יהרוג אותי ושאני הורג אותו. ועכשיו אני מושיט לו את היד ואני נותן לו עזרה. האם בבוא הזמן אנחנו נשיט ידיים או נמשיך להילחם? אתה לא יודע מה אתה בונה ומה אתה מגדל. האם אני עושה אותו בריא שבעוד תקופה של זמן הוא יעמוד מולי עם נשק שלוף? אני לא יודע.